לי קוראים ירדנה, אני גרה בתל אביב. לפני 3 שנים הייתי בתל השומר עם הבת שלי, רצתה לעשות ניתוח ציצים והגיעה לאייל וינקלר. ואמרתי, רגע, באותה הזדמנות אני צריכה לשאול אותך על הפנים שלי גם. אז הוא אומר, תבואי אליי, תהיי 15 שנה יותר צעירה, וזה ידעד לי כזה בראש. מאוד פחדתי. פחדתי אם זה יצליח או לא יצליח, גם פחדתי מהכאב, פחדתי שזה לא יהיה, שיתקם לי משהו בפנים ואני ארוס לי את הפנים ואני לא אוכל לסדר את זה בחזרה. וככה כל פעם דחיתי, עד שלפני כמה זמן טיילתי עם הנכד שלי בקניון, ואז הוא אומר לי, סבתא, את יודעת שיש לך קווים בפנים, למה יש לך קווים בפנים? הוא אומר, כי סבתא כבר סבתא, אז יש לכל הסבתות קווים בפנים. אבל באתי הביתה ואמרתי, זהו, צריך לעשות ניתוח. הגעתי לאייל, ואז ישבתי והתייעצתי איתו, ואז הוא המליץ לי שאני אעשה את הצוואר, את העצמות לחיים, את העיניים, את כל האפפיים. פה היה לי קצת גם כמטוטים, הוא גם סידר לי את זה, וזהו. ועכשיו אני 3 חודשים אחרי, ואני מאושרת. היום של הניתוח עצמו, כל הילדים שלי הגיעו ביחד איתי, ישבתי, סידרו אותי, הרימו לי את הראש, ציירו לי על הפנים, עשו לי את הניתוח, יצאתי מהניתוח חבושה, ולמחרת השתחררתי הביתה רק עם 2 פלסטרים פה, לא היה לי שום דבר, הכל טוב, הכל יפה, הכל נהדר, שמתי משקפיים. אחרי שבועיים באתי לעשות פה עיסויים, לימפה בפנים. כל הצוות פה מדהים, והוא נותן טיפולים לפני וטיפולים אחרי, וממש טיפול מאלף עד תף, באמת. כשאני מסתכלת על עצמי במראה, אני אומרת, לא, זה לא ייתכן שזה אני, לא נעים להגיד, אני עוד מעט בת 69. דרך אגב, גם החברים וכולם, מי שלא יודע, בכלל לא מרגיש שעשיתי ניתוח. אומרים, מה זה, איזה יפה. אמרתי, כן, ירדתי במשקל, עשיתי צבע. הם לא מרגישים שעשיתי, כי זה נראה מאוד טבעי, וזה מה שהכי חשוב. אז למי שחוששת, השד לא נורא כל כך, וחבל שלא עשיתי את זה קודם.